מה קורה? מה קורה? חדשות. מה שלומך? אפשר היום לבוא אליו? כן. איך זה כשמזהים את אבא ורוצים להגיד לו שלום? זה קצת רעצור. כי זה הבשר. ואתם בבית לא קוראים לו דוד חיים? לא. אבא. אבא. לחיים מוסדון שני תפקידים. בבית הוא אבא, אבל בחוץ כבר יותר מ-15 שנה שהוא הדוד של כולם. הוא אמר שמר פטרוזילי הלך לשם. הוא מחכב בערוץ הופ ובערוץ בייבי. בואו נשיר, נרקוד, ונעשה שמח עם דוד חיים, הליצן המבדח. הוא הוציא קלטות ושיחק בסרטים. אני חיים, וזה הבית שלי. אבל במשפחה ובסביבה שבה גדל, להיות כוכב ילדים ממש לא היה חלום מובן מאליו. לא גדלתי בצפון תל אביב. הקלפים שקיבלתי בחיים לא היו קלפים מנצחים. הבנתי שהעתיד שלי תלוי בי. איפה שלא תזרקי אותי, תמיד אני אדע להסתדר עם האנשים, כי זה הקרקע שגדלתי בה. לא הייתי פה 45 שנה. בוא נראה, אולי מישהו יסכים להכניס אותנו? מה? אפשר לנסות? אתה רוצה לנסות? תנסה? בוא ננסה, אולי משהו יקרה. אלן, כשהייתי ילד, זה היה הבית שלי. גדלתי פה עד גיל 10. אתה הבן שלי, ציטי, אולי? נכון. נו, היא הייתה שכנה שלנו, אבא שלה היה עם אופניים. יכול להיכנס? לראות? כן. לא הייתי פה מגיל? לא, חביבי, חופשי חופשי, כנראה, מה אתה שואל אותי, כנראה? חמוד. זה הבית. למרות שבחיים שלו הכל השתנה, כשחיים חוזר לבית ילדותו, לשכונה שבה כל הדלתות פתוחות והשכנים מחבקים, הוא שוב אותו הילד. זה היה החדר שלי פה. החדר שלך פה? פה היה החדר. אז נשאר אותו חדר. אתה ממש מתרגש, אה? זה מרגש אותי. כי יש אנשים, כאילו, הגירות סבבה. זה באמת מדהים שזה נשאר, אבל תראו את האנשים. פה התחילו החלומות. זה לא רק פרץ נוסטלגי, זאת ההרגשה שהמקום הזה נתן לו את היסודות להיות מי שהוא, לעשות את מה שחלם, לממש. למעשה הדוד חיים הוא אחד מכוכבי הילדים עם הרגליים הכי מוצקות על הקרקע שיש היום בתעשייה. אהוב שלי. אותו צבע. איפה? פה? הם לא רק קולגות, שנים שהם גם חברים קרובים. אתה מסיים את השיר, אתה סוגר את הספר, מעביר אליו. עכשיו יובל יביים לראשונה את חיים בהצגה חדשה. אנחנו מאוד שונים הרי. אני יותר ילד והוא יותר המבוגר האחראי. תמיד זה היה ככה, נכון? כן, כן. הרבה לא יודעים, הרבה חושבים שאני עזרתי לחיים בקריירה, אבל לא יודעים שבהתחלת הדרך זה היה הפוך. חיים היה אז מוכר בעולם הילדים, מופיע הרבה בשטח, כן, גם בקניונים, והוא דווקא זה שגילה את יובל והאמין בו. מהר מאוד הדמות של יובל המבולבל התפרסמה בכל בית. מצאתי איזה מחברת שאני כותב המון שנים, הרבה דברים. אז כתבתי משהו, ואני לא זכרתי בכלל שכתבתי את זה. כתבתי... וואו. קנאה ביובל המבולבל. שביעי לרביעי, 07. וואו. אני כותב שורות אלה, מכיוון שאני חושב שעוד שנה מהיום, אני אבין כמה דביל הייתי, ואיך הרשיתי על עצמי להיות כל כך ירוד וחלש אופי. אני לא יובל, ואני לא רוצה להיות יובל, ויובל לא יכול להיות בחיים חיים. אני אדם שהגיע למה שהגיע בזכות עצמו, ואף פעם לא על בסיס כישלונות של אחרים. ולסיכום, בעוד שנה מהיום, אני אהיה במקום אחר, ויובל שיהיה לו לבריאות, שיצליח, יהיה לו רק טוב, כי זה לא משנה מבחינתי. וואו. המון המון שנים, הסתכלתי על יובל, ואמרתי, וואו, היינו ביחד, למה הוא ואני לא? איך זה יכול להיות? איך זה יכול להיות? מה, למה זה לא קורה? קיניתי בו, אמיתי, קיניתי בו, אני מודד. שלום לאמא, לילד הילדה, שלום לסבתא, אימא, אימא, אימא. ביום
אחד הייתה לו הצגה בהופעה ליד הבית שלי בירושלים. אמרתי לו, מעניין אותי, אני בא להגיד לו שאני אוהב אותו ושלא משנה מה, ושאני רוצה לחזור שני חברים. עכשיו אני מגיע ואני מתחיל לבכות. חיים, אני אוהב אותך, אבל אני לא יודע מה קרה לנו. הוא גם בוכה, שנינו בוכים. ואצלנו ילדים, יובל אמור בא, יובל אמור בא, את אותך, את אותך, את אותך, את בוכים. ואז מהרגע הוא אמר לי, יובל, הכל נמחק, הכל בסדר. ביום שהבנתי שאסור לבזבז זמן על קינה, אלא לטפל בעצמי ולהניע מהלכים, שמה זה הצליח. אני לא חושב שהיינו, הייתי מגיע למקומות האלה בלי הפריצה דרך שיובל הוביל את השוק הזה. הסתבכות של יובל שם טוב, יובל המבולבל. השחקן יובל המבולבל, יובל שם טוב, חשוד שרכש והשתמש בסם מסוג קוקאין. לא מצדיק את מה שעשיתי, בחרתי בדרך לא נכונה, אבל זו הייתה הדרך האישית שלי. הם נמצאים שם אחד בשביל השני גם בתקופות קשות. לפני 5 שנים הייתה תקופה כזו, כשיובל המבולבל הסתבך בפרשיית הקוקאין, והודה במסגרת הסדר טיעון. גם בתקופה שאני הייתי עם הסמים והבלגן, תמיד הוא היה שם בשבילי. יום אחד הוא בא אליי לבית ועשה לי שיחה. זה היה ב-17 ל-12, אבא שלי היה יום הולדת, ואמרתי לו, אבא, אני מצטער, אני לא יכול להגיע ליום הולדת, יש לי משהו לעשות. נסעתי מנהריה ישר אליו. וישבתי ודיברתי איתו, וניסיתי להפחיד אותו אפילו גם, לזעזע אותו. כי אני יודע כמה הוא עבד קשה בשביל להגיע, ואני יודע גם מי זה יובל. אחרי שנים שהוא הדוד חיים, בגיל 40 הוא התחתן והפך סוף סוף לאבא. היום הוא חי בנס ציונה עם אשתו מיטל ושלושת ילדיהם. תגידו, בלי שעכשיו אבא שומע שישים ידיים על האוזניים, מי הכוכב ילדים שאתם הכי אוהבים לראות? אבא! מי? אבא! אבא? כן? דוד חיים. למה לפעמים אתה רואה אותי ומעביר ערוץ? כי... יש לי אותו תמיד. ההבדל בינינו למשל לבין שלמה ארצי, שהקהל שלו הוא מתחיל בגיל 16, 12, 14, ורץ איתו 40 שנה. אצלנו הקהל כל 4 שנים מתחלף. כן. שנתיים עד 6-7, זהו. גם מה שיפה בעולם הילדים, אין להם את הדבר הזה של, הוא מבוגר מדי. אין את זה. זאת אומרת, אני לא רואה את עצמי מפסיק להופיע בגלל שיגידו עליי שאני מבוגר. הנה, קחי את סמטוביה דוגמה, עדיין מופיע לילדים. אז מי אנחנו שנפסיק? לילדים אין את הביגורתיות הזאת של מראה או גיל. הם מקבלים מישהו, הם אוהבים אותו, ודברים יוצאים באמת מהלב, הם מקבלים את זה בחיבוק. זה באמת היתרון בקהל הזה שלנו. בוא, ילדת, בוא, בוא. האבאות נתנה לדוד חיים נקודת מבט אחרת אחרי שנים של קריירה. ועם הצגה חדשה וקהל שרק מתחלף, לא נראה שימאס לו בקרוב. צריך לזכור דבר אחד, שהילדים לא היו איתי כל היום בעבודה. ולפעמים כשאני חוזר הביתה, אחרי שהייתי מותש, צריך להתחיל את ההופעה השנייה. ולהגיד, שלום, מי בא לאבא, מי? אני באה.